דבר לא בא בחינם. עכשיו לצאת אל הדרך, לאסוף טיפות עד שיהיה לנו ים. תראה בסוף הוא יבוא, נמשיך ונחכה לו. רגע של אושר כזה שחיים בשבילו. רגע של אושר כזה שרצים לקראתו. ואל תפחד מהעצב, תמיד הוא ילך ושוב יעזור, אבן על אבן. לבנות מרגע עוד רגע, שום דבר לא בא בחינם, וגם לטעות זה בסדר, ואז לצאת שוב מחדש לעולם, גם אם יגידו שלא. הם לא פה בכלל. הם לא פה, צריך להגיע להם איכשהו. איפה הם? לנו מותר לצאת? לא, אסור לצאת, אסור להוריד את זה שלהם, ואסור להם לדבר, רק לנו לדבר. לא, אבל מותר להם לקרוא לאחרים, הם יכולות ללכת. לא, אסור להם לדבר, את לא רואה? אסור להם לדבר. בנות! תגידו לנו מה מותר לדבר? כן. תגידו לה, אף אחד לא בא איתו. אז תפסלי, יאללה. ובכל מקרה את מגיעה לפה. רגע, יהודה מותר לי להתפסל? ויקרא. הוא אמר יהודה. לא, הוא אמר לא. צריך להוריד את ה... בנות! אסור לכם לענות, אבל מותר לכם לעשות רעש. תעשו רעש אם אתם שומעות. תודה. אתם בדרך לפה, אם כן תעשו רעש. יופי, אנחנו מחכות לכם על מנת שאנחנו להסכים. תהיו חיוביות, תעשו רעש. רגע של אושר כזה שחיים אנחנו זורקות את כל הכבוד. יש לכם 2 דקות. תעשו את זה זריז. אנחנו עבדנו קשה. והיא עשה אותנו. לא, אבל מי שאלה קצת. אל תגידי שלא אמרתי לכם. אני שומעת אותם. אוקיי, זמן. קודקוד. אני שומעת גם קולות. אפשר להפוך עם היד? לא הבנתי. לא, זה צריכה להיות על העין. עושה הצד קטן, עושה את הבלתי יאומן מכל האנשים ובין אלפי דעות. עושה הצד קטן, עושה עיניו ולבאות בתעוזה גדולה, באומץ לב ושתי עיניים בורקות. זה מתחיל בצעד, זה מתחיל בחלום, זה מתחיל באזור בבטן שתמיד ממשיך לנשום. זה מתחיל ממני וממשיך אליך גם, זה מתחיל בדיוק בפחד שניצחתי לא מזמן. זה מתחיל מדמיון וממשיך למציאות, זה האומץ להפוך את הקשיים להזדמנות. זה מתחיל בצעד וממשיך למסע, זה מתחיל מאדם אחד ועובר לאנושות כולה. של אדם אחד יחיד ומיוחד, עושה הצד קטן אל עבר מה שכבר מזמן הפך לו אפשרי, אמיר סיפור מקרי. עושה הצד קטן, עושה את הבלתי יאומן, למרות כל הקולות הוא לא ישקוט עד שיסלול דרכו, עד שיפלו כל החומות בתעוזה גדולה, באומץ לב ושתי עיניים בורקות. וזה מתחיל בצעד, זה מתחיל בחלום, זה מתחיל באזור בבטן שתמיד ממשיך לנשום. זה מתחיל ממני וממשיך אליך גם, זה מתחיל בדיוק בפחד שניצחתי לא מזמן.